ואנחנו על הסיפור שליווה אותנו כל הבוקר מאז אתמול למעשה. תמר זנדברג, היושבת ראש הטריה של מרץ, השקר וההתנצלות שבה היום. קודם כל, לדברי ההתנצלות של תמר זנדברג, אחרי שהכישה בשבועות האחרונים את העובדה שיועץ התקשורת משה קלוגהפט מלווה אותה בהתמודדות שלה לראשות מרץ, הנה ההתנצלות שמגיעה היום של תמר זנדברג. כואב לי שכל כך מהר הכזבתי רבים מכם, ולכן אני רוצה להגיד קודם כל שאני מתנצלת. אבל יש גם גבול שחייב להיאמר. המתקפה הצבועה והאופורטוניסטית הבוקר עברה כל גבול. תגיד לי, אבי גבאי, אין לך בושה? אתה שהתחת במצביעי השמאל ששכחו מה זה להיות יהודים? שבזמן שביבי אמר הערבים נוערים לקלפיות, אתה איימת לסלק את זוהר בעלול מהכנסת? שנכנסת לישיבת סיעה והודעת לחברי הכנסת שהם הולכים להצביע בעד גירוש הפליטים? שמעולם לא הוצאת מילה להגנת ארגוני זכויות האדם, לפעמים להפך. עמדת בראש מפלגה שהתנערה מהם, חלקם תקפו אותם. אתה מעז לדבר עליי? דוקטור ברוך לשם, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, אני שומע אותה. החוג לפוליטיקה ותקשורת, כן, שומע ו... אני מוריד לנקודות. פשוט הופעה נוראית. זאת אומרת, את מופיעה, את מתנצלת. וזה אחרי הכל, הדברים האלה שראינו עכשיו זה אחרי הכל. מה את מטפלת על אבי גבאי ואת מרגישה את הדברים שלה? את פשוט ממחזרת את הדברים שלו, במקום להתעסק בדברים שלך, פשוט נוח בשבע שגיאות. זה לא יומן, האישה הזאת התחילה ברגל שמאל. ברגל שמאל לגמרי. בוא נחזור רגע להתחלה. מה אנחנו כל כך מופתעים שפוליטיקאית, יושבת ראש מפלגה במקרה הזה, משקרת? ראינו בעבר פוליטיקאים שלא אומרים אמת. למה ההתרגשות שלנו כל כך? זה מרץ, זה מרץ. זאת מפלגה ערכית, כן. הם טוענים כל הזמן שהשלטון מושחת, כן. ששם משקרים, לא אומרים אמת. והנה מרץ, המפלגה הזאת. אם בארזים נפלה שלבת, אתה אומר. כן, אז בקיצור, יש לה בעיה רצינית מאוד. יש לה בעיה רצינית מאוד. היא פשוט הצליחה להחליק על כל קליפת בננה שהייתה במרחק קילומטר ממנה. זה פשוט לא יאמן כמה שגיאות שהיא עשתה. במשך שנים היא בנתה תדמית טובה, נקייה, של פוליטיקאית חרוצה, אנרגטית, ולמה, גם קריזמטית במידה מסוימת, כי עכשיו אני קצת מתחיל לפקפק, ופתאום היא עושה כל כך הרבה שטויות בבת אחת, שמעיבים על כל הרקורד הנקי. אבל עכשיו אני רוצה לשאול אותך מבחינת הייעוץ התקשורתי שהיא קיבלה. האם הבעיה היא בעובדה שהיא נועצה במשה קלוגהפט, שמאוד מזוהה בקמפיינים נגד השמאל, או בעובדה שהיא בעצם שקרה לאותם עיתונאים שפנו אליה, ויש סדרה של עיתונאים כאלה שפנו, שאלו והכחישה. יותר גרוע ממעשה גרוע זה להכחיש אותו, כלומר, זה הרבה יותר רע. הרי כל הסיפור עם היועץ הזה, קלוגהפט, הוא בעיניי חסר כל שחר, הוויכוח סביבו. הוא יועץ מקצועי, הוא נותן שירותים, תמורת תשלום במקרה הזה, בהתנדבות שלא הייתה התנדבות כל כך, אז זה בסדר. שזאת גם בעיה אחרת שאתה מרזן ברכי צריך להתמודד איתה. אני אומר לך פשוט הנזק שגרם לכל הסיפור. בעיניי זה בסדר, אבל היא חשבה שזה לא בסדר. עובדה היא הסתירה את זה. גם החברים שלה שחושבים שלא בסדר. הקלוגהפט הזה, הוא פשוט לא היה שווה את זה. הוא קמפיינר אגרסיבי, שלא מתאים בכלל לסגנון של מרד. זה מפלגה אנליטית. נטולת רגשות, עובדים עם השכל, מה אתם מבינים? לא, אבל מנגד, תאמר לך, תאמר, היא לא תאמר את זה כמובן, אבל בתוצאה הסופית, הנה, עובדה, 71% הצליחה להיבחר, אז כנראה שחלק מהעצות שהיא קיבלה לא היו רעות. זאת יחצנות מצוינת של קלוגהפט, כלומר, הוא בסך הכל 4 פעמים נפגש איתה, היא כבר הובילה בסקרים לפני כן, גם נגד המועמדים הקודמים, נגד גלאון וזהבה גלאון ואילן, היא הייתה מנצחת, הייתה מנצחת עם ידיים קשורות לאחור. זאת אומרת, היא בכלל לא הייתה זקוקה כרגע לאיזה יועץ פלא, שהוא לא יועץ פלא כל כך. צריך לזכור, הוא הפסיד בבחירות 2017, בהתמודדות עם אראל מרגלית, בצורה מוחצת, הוא אמר, הוא לא כוכב כזה גדול. אז בשמה הייתה צריכה את זה? לא הייתה צריכה את זה. היא כבר עמדה לנצח. כן. ופתאום היא מתחילה פגישות סתרים כאלה עם איזה יועץ שנחשב ביניהם כימין, ועוד מכחישה את זה, פשוט. נזק בלתי רגיל. ועוד דבר, התמימות שלה. היא מקבלת שירותים בחינם. איפה יש מתנות חינם? הוא נותן... לא, דווקא את התמימות אני פחות קונה במקרה של תמר זנדברג, לא, אתה יודע? לא, מפני שהיא לא הבינה שהוא יגבה את המחיר הזה במלוא כוחו. הוא הלך לערוץ 2, קיבל שם 10 דקות,
זה שווה עשרות אלפי דולרים. ומחר אותה, אתה אומר. מחר אותה באותה הזדמנות ודי פגע בה. דוקטור ברוך לשם, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה רבה, אמיר.